אז בוקר טוב לכל השותפים והשותפות. אני נרגשת לפתוח את הכנס השני לחינוך בלתי פורמלי של הקריה האקדמית אונו, ומעדכנת שתכף לפי התוכנית הצטרפו אלינו גם סגן שרת החינוך, חבר הכנסת מאיר יצחק הלוי, וגם חבר הכנסת רם שפע, אבל עכשיו נתייחס למי שכאן איתנו, ואנחנו כמובן מתחילים עם מי שכאן. שותפים עמנו לכנס זה חוקרים וחוקרות מובילים בתחום החינוך הבלתי פורמלי בישראל, ולצידם ביקורי מחקר, חוקרים וחוקרות בראשית הדרך. כמו כן שותפים עמנו בחירי ובחירות מנהל חברה ונוער, עמיתנו במרכז השלטון המקומי, במועצת ארגוני הילדים והנוער, במועצת תנועות הנוער, התאגדות המרכזים הקהילתיים, החברה למתנסים והאיגוד הארצי למנהלי מחלקות הנוער בישראל. זו הזדמנות עבורי לומר תודה לכל אחד ואחת שקיבלו את ההזמנה ליום חגיגי זה. זו גם הזדמנות לומר תודה אישית לחבריי וחברותיי לוועדת הכנס. עינב אמרה משארוב, דוקטור צח סלור, דוקטור אייל גרטמן ודוקטור נועה טל אלון, שיחד שמנו לעצמנו למטרה לתת במה לקולות השונים. ובעבודה משותפת גילינו מהי שותפות הרמונית. שותפות בה כל אחד ואחת יודע מה תרומתו ומה תרומת העמיתים. הודות לשותפות זו, גם הרווחנו בכנס זה מושב ספציפי לתחום הספורט. הכנס השנה עומד בסימן עתידו של החינוך הבלתי פורמלי, עתידו בעידן של שותפויות. הבחירה בנושא זה צמחה בין היתר לנוכח הכנס הראשון, אליו הוגשו מיזמים שצמחו בחינוך הבלתי פורמלי בעת קורונה. עת חירום מגבירה את הצורך בהישרדות ומעודדת התמודדות קהילתית מיטבית. במושגים של יזמות חברתית אפשר לומר שהחינוך הבלתי פורמלי יודע לזהות מצב של שיווי משקל יציב אך לא צודק, ופועל כדי לשנותו. במחקר שערכנו עינב ואני, ניתחנו את התוכניות שהוגשו אלינו בכנס כבר בשנה שעברה, ובהתבסס על מודל ההתערבות הקהילתית של ג'פריס, סיווגנו את המיזמים בין ציר השינוי לציר העצמה. במהלך הניתוח מצאנו הבדלים במספר פרמטרים, אבל ההבדלים בסיווגים כמעט ולא הושפעו ממידת שיתוף הקהילה בתהליך. למעשה, מצאנו רמות נמוכות יחסית של שיתוף הקהילה, וכדי להמשיך לברר זאת, בחרנו להעמיד את השותפות במרכזו של כנס תשפ"ב. אני מודה שזו לא פעם ראשונה שהשותפות מטרידה אותי. בהשאלה מיחסי הגומלים שבטבע, הייתי רוצה לייחל ליחסי הדדיות, לסימביוזה. אבל במחקר שערכתי על המפגש בין חינוך פורמלי לבלתי פורמלי, הקולות שעולים מהשדה עדיין מתאימים יותר ליחסים של ניתוק, של תחרות, ואפילו של טורף ונטרף. במחקרים על מדריכי ומדריכות הנוער עולה שאין תחושת אמון בין החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי. פרופסור אודרי רקח מאוניברסיטת תל אביב חוקרת קשרים שבין מערכת החינוך לבין הקהילה. באחד מהמחקרים שלה יחד עם אתי אופיר הן טוענות שתלות הדדית ביחסי אמון שמתהווים בין שותפים לתפקיד מבטיחים את הצלחת מערכת החינוך. אמון מתייחס לשני מרכיבים, לאמונות ולמחויבות. לצערי עדיין, אני יודעת שאנחנו בתהליך, ברור לי שאנחנו נגיע למקומות טובים יותר, אבל כרגע שני רכיבים אלו של אמון ומחויבות חסרים ביחסים שבין השותפים בחינוך הפורמלי והבלתי פורמלי. וזו הדרך שלנו, וזה מה שמניע אותנו לחפש אחרי המודל החדשני של השותפות. לנוכח פועלו של החינוך הבלתי פורמלי בהובלת שינויים, בחרנו להוסיף בכותרת המשנה את הקריאה לאקטיביזם חברתי. כותרת זו מתכתבת גם עם קריאות דומות של פרופסור יולי תמיר, כבר בהקדמה לספרם של חנה אילון, נחום בלס ואחרים, על אי שוויון בחינוך. שם היא טוענת שלתקן את החינוך נוכל רק אם נשאף לתקן את העולם. רק אז יהפוך החינוך מכלי המשמר את המצב הקיים לכלי לשינוי ולשיפור חברתי. שאיפה זו לשיפור החברה בישראל
מצאנו גם בשותפויות שהוגשו לכל הקורא של כנס זה. וברגעים אלו אני מתכבדת להזמין את דוקטור רחל חלי הלל אברהם, סגנית הדיקנית שלנו בקריה האקדמית אונו של הפקולטה למדעי הרוח והחברה. חלי תכריז על הזוכים והזוכות ועל ההגשות לכנס הזה, ומשם נמשיך עם יתר הדוברים. בבקשה, חלי. תודה רבה, מירי, ובוקר טוב כולם, ותודה על הזכות לפתוח את ה... ולהכריז, זה רגע מאוד מרגש, ואני רוצה רגע להודות לך, מירי, דוקטור מירי גולדרט, יושבת ראש הכנס וחוקרת ומומחית בתחום של החינוך הבלתי פורמלי, על הכנס החשוב הזה שהוא מבטא גם במהות שלו, גם במבנה שלו, את מה שאנחנו שואלים לגביו שאלות היום, ועל מה שדיברת כרגע, על השותפויות. מירי מסדה את הכנס השנתי ואת אות אונו, והפכה אותו למסורת, וזה מרגש וחשוב שהוא פה איתנו באונו. יחד איתה במרץ ובחדווה ועדת הכנס, אז שוב תודה לדוקטור צחי סלור ולעיניו אמרב אשרוב, ולדוקטור נועה טל אלון, ולדוקטור אייל גרטמן, שאני חושבת שמרוב שהיה לכם כיף לעבוד ביחד, לא שמתם לב כמה קשה עבדתם, וכמה זה לא מובן מאליו להגיע לרגע הזה ועם הקהל הגדול והחשוב הזה שמייצג כל כך הרבה ארגונים ושותפויות בתוך הזירה הזאת. אנחנו נמצאים בתקופה של סף כאוס, ושאני רואה בו הזדמנות להתארגנות מחדש ולכוונון המערכות בהתאמה לצרכים החדשים המתאבים לנגד עינינו. מתחזקת ההבנה שארגוני החינוך הבלתי פורמלי הם חלק מסיסטם אחד גדול ומורכב, אבל הוא לא שלם אם לא נתבונן על האקוסיסטם בתוכו אנחנו פועלים ונושמים. על כן חשוב שיחד נבחן את השותפויות של החינוך הבלתי פורמלי עם כל בעלי העניין הרלוונטיים, נקשיב ונכליל את כל הקולות ובכללם המערכת הפורמלית, נקשיב לקהילה, למנגנונים הממסדיים כמו השלטון המקומי ולהתפתחות האקדמית והמחקרית של התחום. הקריה האקדמית אונו כמכללה אקדמית שמחזיקה בתודעה ובפרקטיקה שלה היומיומית את מגוון הקולות של החברה הישראלית, מביאה את הייחודיות הזאת אל תוך השיח החינוכי ורואה את השותפויות בתוך האקוסיסטם הרחב כמטרה קריטית לסגסוגו של החינוך בכלל ושל החינוך הבלתי פורמלי בפרט. ומתוך התפיסה הזאת אני נרגשת וגאה להכריז על הזוכים באות אונו. אני אספר שהשנה הזמנו את האקדמיה ואת השדה להגיש מועמדות לאות החוג לחינוך וחברה של הקריה האקדמית אונו בשתי קטגוריות. האחת, ביקורי מגדר, מחקר, סליחה, זה היה פרוידיאני כמעט, כדי לעודד את החוקרים והחוקרות בראשית הדרך, מסטרנטים ודוקטורנטים בתחום של החינוך הבלתי פורמלי. בקטגוריה השנייה פנינו אל השדה והזמנו הגשת מועמדויות על תוכניות שנרקמו בהם בשותפות. לכל קורא קיבלנו 26 מועמדים, 26, מתוכם 17 עלו לוועדת השיפוט הסופית, 7 תוכניות ו10 ביקורי מחקר. כל המועמדים שעלו לוועדת השיפוט מקבלים במה לאורך היום בכנס כאן, להצגת התוכניות ולהצגת המחקרים, ואתם מוזמנים ומוזמנות להיכנס למושבים המגוונים. ואני שמחה להכריז על הזוכים, אני מקווה שהם עלו לאור השיח פה שאולי יש בעיה בלינק. אז בקטגוריות השותפויות אנחנו נעניק השנה את אות אונו לתוכנית תפנית ליצירת קואליציות שותפים. פרי שושן, מנהלת יחידת מרחב בטוח, המרחב החינוכי בתנועת הצופים העבריים. אם את כאן תגידי, זה הזמן להשמיע קול ואפשר למחוא כפיים.
ודוקטור ברוך בר-אב, ראש החוג לחינוך בלתי פורמלי במכללת דוד ילין. שושן, את פה? ברוך, אנחנו יודעים שהוא מלמד בשעות אלו, לא יכולנו לבשר לו בראש, הוא בכל זאת ייכנס, כשהוא אמר לי שהוא מלמד, אז הוא לא יבין למה הוא קיבל את ההודעה המוקדמת, בכל זה, אז אני יודעת שהוא מלמד, ופרי שושן, אני לא יודעת, אבל... לא, גם כן, מלמדים נכנסים אחרי. גם אני מלמדת, אוקיי, אז אני אגיד בשתי מילים, שתוכנית תפנית שמה לעצמה למטרה ליצור שותפות בין בעלי עניין רלוונטיים שונים, כמו מרכזי שבט, ראשי שבט, נציגות הורים, הנהלת בית ספר, המתנס ועוד, במטרה ליצור שפה משותפת מנקודת מבט הוליסטית, ולשבת יחד סביב שולחן ההובלה וקבלת ההחלטות. מי שמעוניין לשמוע עוד על התוכנית, יכול להיכנס למושב השני בחדר משלבים בחברה. ונעבור לקטגוריית ביקורי המחקר. ועדת השיפוט דרגה בניקוד צמוד שני מחקרים. המחקר הראשון שאני אכריז עליו זה של ירון כנר. מהי הפרקטיקה האפקטיבית יותר מבחינת השפעתה על המשתתפים, על תפיסתם את האחר ועל יחסם הרגשי כלפיו למפגש קבוצות בעלות זהות שונה, דתיים וחילוניים, יהודים וערבים וכולי, לקידום חברה סובלנית יותר. תוכלו לשמוע על המחקר ואת ירון בחדר, במושב השני, משלבים בחברה. מזל טוב ירון, ובהצלחה. תודה רבה, ירון. תודה רבה. לצידו של ירון, בחרה ועדת השיפוט את מישהי לא פחות מרגש אותי להכריז עליה, נב אמרם אשר, בהנחייתה של פרופסור זהבית גרוס מאוניברסיטת בר אילן. הנושא, אני לא יודעת אם זהבית פה, שיהיה לה נחת, נושא על חוסן קהילתי, מסוגלות קולקטיבית וקוהרנטיות תרומתם למעורבות אזרחית ולפיתוח זהות אזרחית קהילתית במסגרת מועצות התלמידים והנוער. מזל טוב עיניו, וזה היה בחירה אובייקטיבית לגמרי. תודה. ועדת השיפוט חיצונית בחלקה הגדול וטבלאות האקסל. אני אומרת את זה כעיניו נבוכה, אבל... אבל למען הסדר הטוב, נגיד שעיניו מלכתחילה כשהיא הגישה את המועמדות, היא הודיעה מראש שבמידה והיא גם תהיה בין הזוכים, אז כמובן הפרס הוא לא, ולכן זה אפשר לנו להוסיף עוד אחד לבין הזוכים, כי היא לא זוכה במלגה, היא באמת מצומצמת וסמלית, אבל האות הוא מה שעומד מאחוריה, אז אין פה עניין של תקציב שהלך לעיניו או משהו שכזה, אלא באמת זה היה נטו על זכייה באות. אז על המחקר של עיניו תוכלו לשמוע בחדר חינוך למעורבות אזרחית במושב השני, ומה שמירי בעצם אמרה זה שיכולנו לחשוב ולפנות מקום לעוד מחקר שלישי שזכה באות אונו, מחקרו של יונתן שחף בהנחיה דוקטור חגי קופר מינץ ודוקטור יותם חותם מאוניברסיטת חיפה, חקר משווה של עוצמת רכיבי החינוך הבלתי פורמלי בשנת ההכשרה, בשנת השירות ובמכינה. מזל טוב. תודה. מרגש וחשוב, ותוכלו לשמוע על המחקר גם במושב השני שלנו בחדר חינוך למעורבות אזרחית. ובנוסף לזה, ועדת השיפוט בחרה להוסיף דירוג ייחודי על חדשנות מחקרית, ועל כן אני שמחה להעניק את אות אונו לליאור שרייר, על מחקרה בהנחיית דוקטור יותם חותם, ופרופסור לינור אדר, גם מאוניברסיטת חיפה, על המחקר בגוף אני לומדת, גוף וגופניות בפדגוגיה הבלתי פורמלית. מזל טוב ליאור, את כאן?
לא, מלמדת עכשיו, מלמדת. מלמדת? הודיעה, הודיעה שמלמדת, כן. חלק מהמועמדים הפוטנציאליים הודיעו מראש המלמדים. הם עשו את כל המאמצים, זה לא שהם לא איתנו היום, למושב שלהם, הם מבטלים, הביאו אחרים, כי זה ממש יום שהם מלמדים, אבל המשבצת שלהם איתנו במושב שם זה יהיה, ואחר כך אנחנו נזמין אותם ביום הסגל שאנחנו עושים באונו בלי קשר, להגיע פיזית ולקבל את האות פיזית, זה כבר... חי, שמח להגיד שפרי יצא מהלימודים שלה, והיא באה להגיד תודה על הפרס, התקנו אותה. אז פרי, ברכות. הנה, פרי שושן, תודה טוב. תודה רבה רבה. גם בשיחות המוקדמות שלי עם צח, האמת ששמחתי לשמוע שזה מקבל הכרה והערכה גם מאנשי ונשות אקדמיה, שמבינים את המשמעות ואת השינוי שיש בתוכנית הזאת. זה ממש כיף לקבל רוח גבית כזאת. תודה רבה רבה. תודה רבה. על המחקר, אני חוזרת רגע למחקר של ליאור שרייר, תוכלו לשמוע בחדר הספורט כהזדמנות לשינוי חינוכי חברתי במושב השני. אז הרבה מזל טוב, הרבה תודה, ואני מאחלת לכולנו יום למידה פורה, יום שגם מציג יוזמות ומחקרים והתפתחויות, אבל גם אני מברכת אותנו ביום שיניב ניצנים, ניצני ביקורים לכנס הבא שלנו, אבל אנחנו ניתן קודם לוועדת הכנס לנשום וליהנות מהיום הזה, שיהיה יום מבורך, ותודה. תודה חלי יקרה, ואנחנו ממשיכים על הברכות הרשמיות, והשאלה לקראתן היא, מה תפקיד המדינה בחינוך, ומה בעצם גבולות תפקידה של המדינה. במאמר שפרסם הכלכלן זוכה פרס נובל, מילטון פרידמן כבר בשנת 55, כותב את המאמר הזה, תפקיד המדינה בחינוך, הוא טוען שיש לחלק את שאלת מעורבותה של המדינה בחינוך לשתי שאלות נפרדות, שאלת המימון ושאלת הפעלת השירות. אני חושבת שהסוגיות הללו עומדים בימים אלו בפתחה של הרפורמה, שתכף יבשר עליה גם שרת החינוך, חבר הכנסת מאיר יצחק הלוי, הוא ישתף אותנו במשנתו לגבי תפקיד המדינה בחינוך הבלתי פורמלי, ואיך זה קשור לרפורמה שהוא מוביל, ובהזדמנות זו אני אולי, אני ארשה לעצמי להציג אותו, כמו שהוא אומר, שהוא בעצם מדריך הנוער המבוגר ביותר בישראל, אז אני לא יודעת כמה ומי עוד, אבל זו טענתו וזו הדרך להציג את עצמו, אז הכבוד הוא לנו, בבקשה, ראיתי קודם שאישרתי את הכניסה של לשכת סגן שר החינוך, אנשים משם, אז אני מניחה שהוא כבר איתנו. כן, כן, בוקר טוב, דוקטור מירי, שלום לך. שלום וברכה. שלום, שלום לכולם, אני רוצה ראשית הכל להודות לכם על החלטה לקיים את הכנס הכל כך חשוב באונו, להגיד תודה לפרופסור טובה ארטמן, אני לא יודע אם היא איתנו, אבל אם איתנו אני רוצה לספר ככה כאנקדוטה קטנה שהייתה לי הזכות הענקית לשמוע הרצאות של דוד ארטמן, ואני אגיד כך שאני לא זוכר מרצה שהיה עם כל כך הרבה תשוקה וכל כך הרבה מרץ וכל כך הרבה יכולת לסחוף את מאזיניו כפי שהיה דוד ארטמן, ואני זכיתי לשמוע אותו בשנים שהייתי סטודנט, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, זה היה בשנים 75-76, ואין ספק שגברתי פרופסור טובה ארטמן גדלה על דשא משובח. תגיד תודה לשאר החברים, אני מקווה שהחברים, גם חגי גרוס, ראש המנהל נמצא איתנו, אני מקווה שחבר הכנסת רם שפע נמצא איתנו, ואני רואה פה על המסך חברים טובים משכבר הימים, את רמי סולימני ועוד חברים מצוינים. אני רוצה בראש ובראשונה, ברקע אישי, כדי שתבינו מאיכן יש לי את החוצפה ואת התורזה להקים רפורמה, אז כפי שאמרה מירי, אני התחלתי את חיי, או אם אני קורא לזה המעשה החינוכי שלי, בנובמבר 1974 כעובד חבורות רחוב, כמדריך נוער בשכונת מקור ברוך מחנה יהודה בירושלים.
ובעצם מאז אני עושה את המעשה החינוכי, עד היום, זה הרבה מאוד שנים, בעצם כל חיי אני בתוך העשייה החינוכית, גם כמדריך חבורות רחוב, וגם כמנחה נוער וספורט, וגם כמנהל מחלקת נוער, וגם כמנהל ומי שהקים וניהל את רשת המתנסים בעיר אלת, וגם כסגן ראש עירייה מחזיק תיק חינוך, וכראש עירייה שלאורך כל השנים שכיהנתי כראש עירייה, והייתי 18 שנים ראש עיריית אלת, החזקתי תיק החינוך, כך שאני יכול להגיד לכם שבארגז הכלים שלי יש כלים רבים שהחלו, כמו שאמרתי, ב-1974, ואני עדיין משתדל למלא את ארגז הכלים תוך כדי למידה את המעשה ואת המערכת החינוכית. ולכן, כשנכנסתי לתפקידי כסגן שרת החינוך, ביקשתי משרת החינוך לא לשמש כסגן רוחבי, אלא להיות ממוקד בנושאים שאני יכול לתרום, והנושא שאני מקיא בו יותר מכל, זה כל מה שקשור לחינוך הבלתי פורמלי, או כפי שאני קורא לו, לחינוך המעצים. שמעתי שיש מי מכם שלא מתלהב מהשם של החינוך המעצים, אני מציע שנפתח, מירי, נפתח דיון נפרד על העניין, אני פתוח לכל רעיון ובתנאי, ולא יקרה החינוך הבלתי פורמלי. וכך היה, אני מזה כ5 חודשים, יחד עם חגי, יחד עם צוות נפלא של אנשים, עומלים על בניית רפורמה לחינוך המעצים, שהתכלית הבסיסית שלה זה בעצם שיתוף פעולה של קהילת המחנכים, ברצותם להעצים את בני הנוער ביישוב. אני רואה פה שתי קהילות, קהילה אחת, קהילת המחנכים, וקהילת המחנכים הם מורים, והם עובדים סוציאליים, והם פסיכולוגים, ומדריכי נוער, ומדריכי ספורט, ומדריכי מחול, וחבר'ה שעובדים בכנפיים של קרמבו, ותנועות נוער, וארגוני נוער, זו קהילת המחנכים, ואני רואה את קהילת הילדים והנוער כקהילה אחת, והתפקיד שלנו לנטר את היכולות של הילדים, את הרצונות והצרכים שלהם, ולהביא לידי ביטוי את המיטביות ואת המצוינות ואת השלמות של הילדים שלנו, מתוך אמונה שכאשר נער זוכה לאושר, נער זוכה לטעום טעמה של הצלחה, נער זוכה להביא לידי ביטוי את היכולות שלו, הופך להיות בסיכומו של יום אזרח פרודוקטיבי, אזרח טוב במדינת ישראל, וזה נכון לגבי כל המגזרים, היהודים ובתוכנו החרדים והערבים והדרוזים והבדואים וכל מי שנמצא בתוך הגלריה האזרחית הזו. אם נדע לייצר תהליכי העצמה לבני הנוער, אז אני יכול להניח שנבנה חברה שתהיה חברה ערכית, פלורליסטית, מכילה, קשובה וטובה. אני יכול להגיד שבימים הללו הדברים האלו מקבלים משני תוקף, בוודאי ובוודאי מהמקום שבו אני יושב עכשיו בכנסת ישראל, שצריך לייצר פה תהליכים של העצמה. אני אגיד עוד משפט, הקורונה לימדה וחזקה, עד כמה החינוך המעצים, הבלתי פורמלי, חשוב, כי ראינו מי יודע בסיכומו של יום, להנגיש את עצמו לקהל הלקוחות שלנו, שאותם אני מגדיר הילדים, בני הנוער שלנו. ועכשיו אני אגע ברפורמה, והרפורמה בעצם עומדת על 4 עמודים. אני אתן ממש טלגרפית את 4 העמודים, ואיכן אנחנו נמצאים גם ברמה של סטטוס, כי סיימתי השבוע שיחה גם עם שרת החינוך וגם עם מנכלית המשרד, ואנחנו ממש מתגבשים לכדי לוח גן שיוביל את הרפורמה קדימה. אז אני רוצה להתייחס לעמודים. העמוד הראשון שעליו נשענת הרפורמה זה בעצם חוק הנוער, אותו חוק שבזמנו הוציא לאוויר העולם גדעון סער, שהיה שר החינוך, שבעצם אומר שבכל רשות מקומית יש חובה למנהל יחידת נוער ורכז מועצות תלמידים. אני דרשתי להרחיב את החוק ולהגיע למצב שבכל רשות מקומית אנחנו נדרוש עוד 2 פונקציות. בכל רשות מקומית, פונקציה אחת זה רכז
לפיתוח מנהיגות צעירה ביישוב. דרך אגב, אני מאמין גדול בלטפח מנהיגות צעירה, וכשאני אומר מנהיגות צעירה, זה יכול להיות בתנועות נוער, בארגוני נוער, במדצים, בכנפיים של קרמבו, בכל, בבתי הספר, במשצים. יש כאן מרחב גדול מאוד של פעילות שיכולה להביא לידי ביטוי את הכישורים המנהיגותיים של בני הנוער הנפלאים שלנו, אז צריך להיות אדם שכל תכלית הווייתו היא תהיה לטובת הנושא הזה, ורכז של איתור מוקדי שעות פנאי והנגשתם לבני הנוער. דרך אגב, המתווה על פניו מאושר, אני מקווה מאוד שאנחנו נוכל לקדם חקיקה ממש במושב הזה. אני לא יודע מה יהיה בעוד כמה שעות, אבל בוא נגיד שאם הדברים ימשיכו לזרום, אז הכוונה היא לקדם מתווה שבעצם מרחיב את חוק הנוער ונותן יותר בשר מבחינת הסדק, מבחינת כוח האדם, לעניין הזה שהוא מיומן, ואני אתייחס תכף גם לפרופסיה, שהיא העמוד השלישי ברפורמה. הדבר השני הוא דבר שנמצא עכשיו בשיח מאוד מאוד מעניין ברמת מטה המשרד, זה מיקומו של בית הספר בהעצמת התלמידים במסגרות המעצימות. ואני דרשתי, ביקשתי שבכל בית ספר, מה שמוגדר היום כרכז חינוך חברתי, לקחת את המשרה הזו ולהפוך אותה לסגן מנהל בית ספר, שאמון ומופקד על כל הפעילות, שנגדיר אותה הפעילות החברתית, ערכית, שנמצאת בבית הספר, אבל הדבר החשוב מכל זה לנטר ולדעת מה קורה עם כל תלמיד מתלמיד, ולהנגיש אותו לפעילות שהיא פעילות שיכולה להעצים אותו. זאת אומרת, נכון להיום, בבתי הספר, בואו ניקח עם בית ספר שמונה 1,000 תלמידים, אנחנו יודעים להגיד בממוצעים שלנו, ואני מניח שבמחקר אתם לא תטרישו את מה שאני אומר, אנחנו יודעים להגיד היום שבמקרה הטוב, כ-30% מקרב תלמידינו נמצאים בפעילות שהיא פעילות, שאני מגדיר אותה פעילות בלתי פורמלית, היא פעילות מעצימה. אני דרך אגב חושב שאני לארג' באחוזים. אני יודע להגיד שבמגזר הערבי, לצערנו הגדול, זה משהו בסדר גודל של 5-7%, ואני חושב שהמשימה של בית הספר לגרום לכך שלפחות 85% מתלמידי בתי הספר מונגשים לפעילות שפעילות מעצימה. ואני עכשיו, מהי פעילות מעצימה? זה נושא שעומד בפני עצמו, אבל מבחינתי, מחנך בית ספר, מחנך בכיתה, ואותו סגן מנהל, אותו רכז חברתי, נושא שאנחנו נמצאים עכשיו בדיון איך להעצים את התפקיד הזה, צריכים לגרום לכך שכל תלמיד ותלמידה בבית הספר נמצאים בפעילות שפעילות מעצימה. ואני אגיד יותר מזה, המפה החינוכית של בית הספר תהיה חייבת להימדד בין היתר על הפרמטר הזה. זאת אומרת, יהיה הבדל גדול בתפיסת בית הספר, של בית הספר שיודע לתת תשובות שבהם מובילים לכך שכל או מקסימום תלמידים משתפים פעילות, לבין בית ספר אדיש לעניין הזה, ובעצם מסיים, אם תרצו, את פעילותו עם סגירת בית הספר בשעה 3, 4 או 5. וזה הבדלים דרמטיים מבחינת ההבנה שלי מהי מערכת חינוך, שהיא מערכת חינוך נכונה. ובעצם אנחנו לוקחים את אותו תפקיד של סגן מנהל של רכז מתוגבר, והופך להיות צוות, חלק מצוות משימה עירוני. אחד, זה מנהל היחידה ברשות המקומית, שניים, זה אותו סגן מנהל או רכז חינוך חברתי, שלוש, זה אותם פונקציות שנמצאות למשל כמו מנהל מתנס, כמו מנהל יחידת נוער במתנס. אני לא מתערב בעץ הארגון העירוני, אני משאיר את זה לראש הרשות. הדבר השלישי, זה העמוד השני של בית הספר, חשוב להגיד עוד משהו בעניין הזה. אני בעצם כמטאפורה רוצה לשבור את החומות, לפתוח את הדלתות של בתי הספר, של המתנסים, לא עוד עבודה מקבילה. שם המשחק הוא שיתוף פעולה, נדמה לי שזה גם הכותרת של הכנס. בלי שיתוף פעולה בין קהילת המחנכים באשר היא, יהיה מאוד מאוד קשה להצליח להרים את הרפורמה הזו למקומות טובים. כדי שזה יקרה, כל אחד צריך להבין שהמשאבים נמצאים לא רק אצלו. מחנך בית הספר, מחנך הכיתה צריך לדעת שיש משאבים רבים להעצמת התלמידים שלו,
בסביבת בית הספר. זה יכול להיות במתנ"ס, במחלקה לנוער, במחלקה לספורט, בבית ספר למחול, בתנועות הנוער, בארגוני הנוער. אלה משאבים שבסוף בסוף בסוף יגרמו לכך שהתלמידים שלו בכיתה יהיו תלמידים מצוינים, טובים, שלמים, ערכיים, כמו שאמרתי, ובעיקר בעיקר אזרחים טובים בעתיד. העמוד השלישי זה העמוד של הפרופסיה, של אותו תפקיד שבעצם התעדה לו מן העולם, וזה תפקיד מדריך הנוער. אני אספר לצעירים שבינינו, אני מניח שדוקטור רמי סולומי, אני יודע על מה אני מדבר. כן, רמי, אנחנו נמצאים פחות או יותר בחתך גילאים שאנחנו יכולים לדבר. אז פעם היה ארגון שקראו לו ארגון עובדי החינוך המשלים. בארגון הזה היו 8,000 מדריכים במדינת ישראל. דרך אגב, שעבדו בדירוג עובדי הוראה. ומוכשרו בהכשרה, שזה התחיל כמו שהיה פעם מורה מוסמך, זה היה מדריך מוסמך, ואחרי זה נכנס למסלול של BED, והיו מדריכי מדריכים ומדריכים בכירים, והייתה פה פרופסיה שפעלה ונתנה, ואני מדבר איתכם יצור כזה שצמח בתוך המערכות הללו. ואני מתכוון להשיב את הפרופסיה הזו לשוק העבודה החינוכי. ולכן ישבתי גם עם ראשי הוות"ת, וגם עם מנהלי מכללות, וגם עם מנהלי סמינרים, נשיאים למיניהם, וביקשתי לעשות כל פעולה שמשדרגת את המקצוע הזה, ומחזירה לאוויר העולם את תפקיד מדריך הנוער, מנחה הנוער, עובד הנוער והקהילה, אני לא אכנס עכשיו להגדרות. דרך אגב, יש הסכמה מקיר לקיר, דיברתי גם עם הממונה על השכר, גם עם הגורמים הרלוונטיים במכללות, גם עם הוות"ת, גם עם ארנון בר דוד במסגרת ההסתדרות, להחזיר את הסקציה הזו לתוך עולם העבודה, ולגרום לכך שהעבודה עם ילדים ונוער זו פרופסיה. זה דבר שצריך ללמוד, זה דבר שצריך להכשיר. ומי שרוצה להיכנס לתפקידי צומת, צריך לדעת שצריך לעבור תואר ראשון, אם אתה רוצה להיות מנהל מחלקה, תעבור לתואר שני, לא עוד להסתפק באמירה, אני אוהב ילדים, אוהבת ילדים, לא. צריך ללמוד סוציולוגיה ופסיכולוגיה ואנתרופולוגיה וקרימינולוגיה ודינמיקה קבוצתית וכל מה שקשור במדעים הללו, כדי להכשיר את אותו סוכן שינוי, אם תרצו, משמעותי, מוכשר, תרתי משמע, כדי לעסוק בדבר הכי טוב שיש לנו, וזה הילדים שלנו. ולכן אני אומר שזה הדבר, העמוד השלישי. והעמוד הרביעי זה עמוד שאני מביא אותו לעולם הפיזי-מבני. אחד הדברים שאני למדתי כראש עירייה, ואני לומד את זה יום-יום, שיש בזבוז בלתי נסבל במשאבים פיזיים, ברשויות המקומיות, ואני מתפוצץ כשאני רואה מצב שבו אולם ספורט למשל נפתח בשעה 8 שצמוד ונסגר בשעה 3 או 4. מבחינתי זה דבר בלתי אפשרי. אני שוחחתי בעניין הזה גם עם השרה וגם עם מנכלית וגם עם גורמים נוספים. אני לא רואה מצב שמבנים מבנים חינוכיים יהיו סגורים בשעות של בין 6 בבוקר ל-11 בלילה. אני מאמין שצריך שהמבנים האלו יהיו מוארים כל שעות היום וכל שעות הערב עד השעה 11 בלילה. אין שום היגיון, אין שום סיבה בעולם שבתי ספר ייסגרו בשעה 4, כמו שאין שום סיבה בעולם שאולם ספורט ייסגר בשעה 4. אולם ספורט צריך להיפתח ב-6 בבוקר לספורטאים מצטיינים, בשעה 8 לתלמידים, בשעה 4 מעצים, בשעה 7 לקבוצות של מבוגרים שרוצות להתאמן, ובשעה 9 להורים של התלמידים. מבחינתי זה מצב שהוא מחויב המציאות, וספרייה יכולה להיות ספרייה רב שימושית ורב מימדית, ומבנים צריכים להיות מבנים רב תכליתיים, רב תנעתיים, רב שעתיים, ובעבודה חכמה ונכונה, ואני הולך לגבש צוות בעניין, שיבנה 4 או 5 פרוגרמות, פרוגרמות חכמות, שיודעות איך הופכים מבנים למבנים רב תכליתיים ורב שימושיים. דרך אגב, עם מנהלה אחת, לא צריך פה לפזר מנהלות, זה חוסך הרבה מאוד כסף, אבל זה בעיקר יוצק תכנים, כן? ואני קיצוני, אני אמרתי שצריך להתלות אישורים למבנים כאלו, למול ראשי רשויות, רק ובתנאי והם פתוחים לפחות, אני אומר לפחות, 16 שעות ביום, ביממה, זה מחויב המציאות, וזה שינוי בחשיבה. אני מבטיח לכם שמהר מאוד יהיו כמה פרוגרמות שנוכל להציע אותם כמודלים,
לראשי הרשויות כשמתכננים שטחים חומים לצורכי חינוך וציבור, כדי שנדע לעשות איגום כוח. אם אני מסכם את מה שאמרתי עד עכשיו, הנושאים הם אחד, לראות איך אנחנו מגיעים למקסימום מילדינו, לפעילות שהיא פעילות מעצימה. כל מחקר מלמד שככל והנער עסוק בעיסוקים ערכיים, עיסוקים שמביאים לידי ביטוי את המנהיגות ואת היכולות שלו, אנחנו מגלים את הציונים המצוינים שלו גם בתעודה. אנחנו גם יודעים שאנחנו נראה אותו גם כחייל טוב וגם כאזרח טוב וגם אדם תרומתי. ולכן המגמה היא להגיע למקסימום מילדינו. שוב, הנתונים היום מלמדים שאנחנו יודעים להגיע למשהו עד 30% מהילדים שלנו, מבחינתי זה נתון שהוא נתון מדהים. ולכן צריך לעבות את כוח אדם הפרופסיונלי ברשויות המקומיות. דרך אגב, פה בעניין הזה חיים ביבס וכל הצוותים, שי, כולם תומכים תמיכה בלתי מסויגת בתוכנית. הדבר השני, לפתוח את בית הספר, להסיר את חומות בית הספר, להוציא את המחנכים החוצה, כדי שיכירו את סך כל המשאבים שנמצאים בחוץ, ושיבינו שהסיוע לתלמידים שלהם זה בסדר ללמד משוואות עם שני נעלמים ולוגריתמים וללמד אזרחות, אבל צריך גם להגיע לבטנו ולליבו של הילד ולראות איך אנחנו הופכים אותו לילד מאושר. אני ממש מאמין בזה, להביא לילדים שלנו עושר, לאהוב אותם, לחבק אותם ולהעצים אותם. אז זה בית הספר, מחויב המציאות, הדבר, ודרך אגב בצריך יותר למדד על זה, על כך. הדבר השלישי, זה אותה פרופסיה שחסרה, אי אפשר להעצים את נושא המתמטיקה מבלי להכשיר מורים למתמטיקה, כן? יש קרנות וגופים שלמים שמכשירים מורים למתמטיקה. אותו דבר, ברצותנו לטפל בילדים, אנחנו צריכים להביא אנשים שזה תחום הידע שלהם. הדבר הרביעי, זה אמרתי, המשאבים, שהם המשאבים הפיזיים, שצריך לדעת להגם אותם כדי לייצר תשתיות של עבודה, של תשתיות של עבודה נוחות. אני אגיד לכם כך, מבחינתי, שוב, אני לא יודע, אני רואה דוקטור רמי סולימני מולי, מבחינתי זו סגירת מעגל מרגשת. אני רוצה ביחד איתכם וביחד עם אנשים נוספים להיות האיש שמביא את הבשורה הזו, כי אני חושב שזה חשוב למדינת ישראל, וככל ואני מנתח את מצבנו מהמקום שבו אני יושב היום, אם אתם רוצים היום, זה בכלל יום מרתק מה שקורה פה בכנסת, אז אני אגיד לכם, ברצותנו חברה שתהיה חברה באמת קשובה, פלורליסטית, מבינה שגם אחר יכול להיות חבר, כן? מותר, ומותר להתווכח, ומותר לא להסכים. אני חושב שהמפתח נמצא ברפורמה הזו, הרפורמה בהחלט תסייע לעניין הזה, ואני מאוד מאוד מקווה שגם בסיום הדיון, דוקטור מירי, תגידו, תשמע, הדברים שאמרת קיבלו אישוש וחיזוק בסוף הכנס המרתק הזה. עד לכאן, תודה רבה. תודה רבה על הזכות. זה לגמרי חלק ממעגלי השותפות שלנו, וזה ממש החיבור באמת אל הדובר אחריך, ולא בכדי אנחנו אומרים ששאלות חינוכיות וחברתיות יכולות להפוך לפוליטיות, וזה שהפוליטיקה איתנו פה כציר במעגל השותפות, זה בהחלט לא ברור מאליו, אז תודה על הזכות. ובמעגלי השותפות הללו, שאנחנו רוקמים ורוקמות, אני מתכבדת להזמין את חבר הכנסת רם שפע, יושב ראש הוועדה לענייני התמכרויות, סמים ואתגרי הצעירים, שיחלוק עמנו את תמונת העתיד שלו לגבי החינוך הבלתי פורמלי. שדה שגם הוא צמח בו, החל מתנועת הנוער, מחנות העולים, ואחריי, ועוד ועוד. אז הכבוד הוא לנו, בבקשה. שלום לכולם, בוקר טוב. אני מתנצל שאני בדרכים, אבל בעולם הפוליטי הדינמי שלנו תוכניות משתנות כל הזמן. אתם שומעים אותי טוב? נהדר. אז קודם כל, זכות גדולה להשתתף בכנס ולדבר אחרי סגן השרה. תכף אני אשבח אותו בעוד כמה מילים, אבל זכות להמשיך אותו. ובאמת נראה לי שצריך להתחיל בברכות לזוכים. ככה, זה שאתם בוחרים כמוסד לתת את הדגש
למערך מה שמכונה בלתי פורמלי, וגם אני אגיד שאני חושב שהשם הזה עושה עוול למערך, אז ישר כוח גדול לכם על הבחירה הזאת. אין לי יכולת מבחינה גילאית להגיד שלפני 60 שנה כבר התחלתי את הפעולות הבלתי פורמליות שלי באילת, אבל אני בהחלט יכול להגיד שבאמת כבר הרבה מאוד שנים עסוק במערכת החינוכית, חוץ מתנועת נוער והרבה שנים באחריי, למדתי חינוך, אני מורה להיסטוריה ומקרא בהכשרתי בסמינר הקיבוצים, עשיתי את הסטאז' שלי בספר גאולה, וככה הייתה לי את הזכות המאוד מאוד גדולה להיות יושב ראש ועדת החינוך, תרבות וספורט של הכנסת בשנה שעברה, באחת התקופות המאתגרות ביותר שמערכת החינוך שלנו עברה בשנת הקורונה הראשונה, ואני חושב שזה ככה מה שיוציא אותי לדברים, ואני באמת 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 מתחבר לדברים שסגן השרה אמר, אין הרבה פעמים שמישהו עם כל כך הרבה תשוקה לעשייה מקבל ונכנס לתפקיד המתאים לו בדיוק. הרבה מאוד פעמים לצערי, אתם יודעים, בתוך המסעים המתנים הפוליטיים, אז יש כל מיני אנשים וכל מיני תפקדים, אבל מאיר נכנס למקום הנכון לו, אנחנו ישבנו כבר הרבה פעמים, אני לא טועה גם היום, בצהריים יש לנו פגישה, כדי לחשוב ביחד על איך מייצרים את המהפכות שהוא דיבר עליהן בצורה כל כך טובה. אני אתייחס לזה רגע מהזווית שבעיניי היא הכי קריטית כרגע. בסוף בנקודת הזמן הזו, אחרי שנתיים קורונה, אנחנו ככל הנראה הבאנו את בני הנוער, אגב, וגם את הבוגרים הצעירים, לתקופה הנפשית מנטלית מהקשות שהיו בעשורים האחרונים לילדים. אני חושב שחוץ ממלחמות ישראל ודברים קשים מאוד שאנשים עברו, הקורונה יצרה משבר מאוד מאוד עמוק. ובהקשר הזה, למערכת הפורמלית יש מקום קריטי, אבל היא לא יכולה בשום פנים ואופן לתת את כל המענה. אין אפשרות כזאת. ולכן, המערכת המשלימה, החינוך המשלים, החינוך החברתי, בכל דרך שכל אחד ירצה לקרוא לזה, בסוף, הרבה פעמים, מתאפשר במפגש עם המדריך, או עם המדריכה, או של איזו קבוצה כזאת שהיא רגע במעגל בחוץ, והיא לא לומדת מתמטיקה עכשיו, שם מתאפשר המקום של הילד להביא את עצמו, להביא את הפחדים שלו אולי, את התסכול שלו, אולי את הבדידות שילד או ילדה חוו בשנתיים האחרונות ועוד לא ממש הצליחו להתאושש מזה ולחזור לעצמם. ולכן, כשאנחנו מחברים את המהלכים הפרקטיים שמאיר יצחק הלוי ודיבר עליהם, כדי לייצר חיבור הרבה יותר חזק בין המערכת מהבוקר עד הצהריים המאוחרים, לבין כל מה שקורה אחר כך, אז בעיניי נצליח לתת את המענה החינוכי השלם לבני נוער שלנו. ובהקשר הזה צריך להגיד, זה לא באמת נעצר בגיל 18. הרי גם אחרי שירות צבאי או לאומי, או יש לנו גם אחוז ניכר של אנשים שלא עושים לא את זה ולא את זה, גם שם הוא צריך לתת הרבה מענים. ולמדינה יש אחריות גם עד גיל 21, ואפילו אם אנחנו מתייחסים לדור הצעיר, אז גם אחר כך וגם שם יש הרבה מערך. מערך, נקרא לו, לא פורמלי. גם המכינות בשנות השירות קריטיות מבחינתנו. הצלחנו השנה, בעזרת סגן השר אלון שוסטר, בכלל במשרד הביטחון, להגדיל את המכסות לשנות שירות ולמכינות, כי אנחנו מאמינים שזה ערך חינוכי אדיר, זה מייצר עוד השלמה מאוד גדולה של מה שאותם בני נוער יכולים לעבור, ולהגיע לצבא מוכנים יותר, וגם לחוות מהלך משמעותי לחיים, אני יכול להגיד, אני עשיתי שנת שירות בפנימייה בתל אביב, וזו אחת השנים המעצבות ביותר שהיו לי, כדי להכין אותי להתמודדות עם האתגרים האמיתיים שהמערכת מייצרת, ומבחינתי, ככל שנוכל לתת ליותר צעירים לעבור את השנה הזאת, נצליח לייצר דברים משמעותיים יותר. וזה ממשיך אחרי זה, זה ממשיך לכפרי סטודנטים, וזה ממשיך לאפשרות של כל מיני תנועות, נוער, לייצר ארגון בוגרים, שהופך להיות משמעותי, ואם אני פוגש, לא יודע מה, את החבר'ה של איילים, מתיישבים בדימונה, ומנסים לייצר שם בתוך הקהילה, זאת רק דוגמה פשוט שהייתי שם לא מזמן, מנסים לייצר בתוך הקהילה עוד מערכת שתחזק את הקהילה המקומית בפנים, ושתושבים צעירים ילכו ליישב את הנגב והגליל, אז זה חלק מהמערכת הבלתי פורמלית שאנחנו צריכים לחזק. גם התקציבים אגב מגיעים מתוך משרד החינוך, מאיר יודע את זה, ולכן צריך כל הזמן לזכור שזה לא נעצר בגיל 18, ובשאלות של
של המבנה הפיזי, שבצדק מאיר אמר שאנחנו צריכים לייצר, לנסות, לייצר עירוב שימושים ולתכלל את, את כל התמונה ביחד, אלא יש לנו גילאים עוד הרבה יותר מאוחרים שהמארג הזה ממשיך אליו. עוד נקודה, בסופו של דבר, יש עכשיו בתקופה הזאת הסכם שכר, מסע ומתן להסכם השכר בתוך מערכת החינוך, בעיקר מול הסתדרות המורים. גם אני ישבתי בימים האחרונים עם הממונה על השכר, עם עוד רבים אחרים, כי בסוף זה חלק מאותו דבר. כשאנחנו רוצים שאנשים הכי טובים שיש לנו בישראל ילכו למערכת החינוכית, אנחנו לא חייבים תמיד לשאול לאן בדיוק הם הולכים, אנחנו צריכים אותם בתוך המערכת, וזה אומר שאנחנו צריכים לתגבר אותם, וזה אומר שאנחנו צריכים שהתודעה הציבורית תהיה חיובית, ושבתקשורת יפסיקו לשסות מורים, ויבינו שהם עושים פה את עבודת הקודש שלנו, כי זה בסוף אותם אנשים. המדריך נוער הולך להיות מורה, ולפעמים אחרי זה, בדור שלנו, בדור שיותר צעירים ממני, מחליפים מקצוע ככה כל כמה שנים, ולכן זה בסוף אותם אנשים מאותו פול ואותו מעגל, והמעמד הציבורי, ככל שנצליח לחזק אותו, בעיניי נעשה ממש שירות מאוד משמעותי למערכת, ואי אפשר שלא להתייחס למערכת האקדמית, לפני שאני מסיים, 7 שנים הצגתי סטודנטים, עד שבסופו של דבר הייתי יושב ראש ההתאחדות הארצית, וחבר מל"ג כמה שנים, וגם למערכת האקדמית יש תפקיד מאוד מאוד מרכזי, בשאלה, ודאי כמי שמכשירה מורים ומורות ואנשים לחינוך הבלתי פורמלי, אבל גם בהיבטים אחרים, הרבה מאוד שאלות, איזה סטודנטים המערכת הזאת יודעת להוציא, האם אנחנו עסוקים אך ורק בלחבר אותם לשוק העבודה במובן הטכני, או שאנחנו רוצים להקנות להם באמת מיומנויות חיים וכישורים משמעותיים, להיות אזרחים טובים יותר. אני יודע שזה נשמע פאתוס כזה, אבל בסוף, זו תפקידה של חברה. וגם המערכת האקדמית והטכנולוגית אגב, השכלה הטכנולוגית, הם נוצרו כדי לייצר חברה חושבת, מודעת, עם אינטלקטואל כמה שיותר מפותח, וגם לייצר מחקר וחיבור לשוק העבודה, אבל כל התפקידים האלה קריטיים ואסור לוותר על אף אחד. זהו, אז אני אסיים בלהגיד שוב תודה, יש פה רבים וטובים, מאיר ככה, מנע אתכם, אז אני לא אמנה את כולם, אבל אני בעיקר אגיד שאני שותף הכי גדול שאפשר, ביחד עם הצוות שלי, שגם רובו מורכב מאנשי חינוך, ואנשים שבסוף זאת התשוקה שלהם, ואנחנו גם מתעסקים בדברים אחרים, וגם מתוקף תפקידי כיושב ראש סיעה ושותף בהנהלת הקואליציה, אז יש עוד כמה אתגרים, כמו שאתם יכולים לנחש, אבל ראו אותנו כשותפים מלאים בכל מהלך, מחשבה, יוזמה שאתם רוצים לייצר, אנחנו ממש במלוא הלב שלנו נמצאים פה. זהו, אז תודה מירי, גדולה על האפשרות להשתתף. מירי, אני רוצה רגע להתפרץ ברשותך, כי אני חייב להמשיך לדרכי. אז קודם כל להגיד לרם, תודה רבה על המילים החמות, ואני רוצה להגיד לכם, שאני חבר כנסת 10 חודשים, ומכיר את רם, אבל הכרתי אותו ביתר אינטנסיביות בחודשים האחרונים. קוראים דברים נפלאים בכנסת, ואחד מהם זה החברות שנוצרה ביני לבין רם, כי רם הוא באמת שליח ציבור מדהים ומקסים ואיכותי וענייני, ואלה החלקים היפים בתוך העשייה הציבורית, שפעמים היא נראית מאוד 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 אגרסיבית ורעה, אבל יש גם נאות מדבר אנושיות בדמותו של רם, וזה דבר מדהים. אני רוצה להגיד תודה, אני ממש ממש חייב לצאת להמשך משימות, אני אשתדל לחזור בין לבין, כי הזום יישאר פתוח. תודה רבה לכם. תודה, מאיר. הדדי ביותר. תודה. תודה, מאיר. תודה רבה לשניכם, תודה על הזכות. עם שותפות שכזו, אנחנו גם, נקרא לזה, כמו שאמרנו, באמת עם מעגלי הפוליטיקה, וגם עם מעגלי קובעי המדיניות, וזה הרגע שאני רוצה באמת להעביר את רשות הדיבור, לחגי גרוס, מנהל מנהל חברה ונוער, ואני אגיד רק משפט מקשר אחד, שלפי ההגדרות הקלאסיות של אלישבע סדן, עיסוק גובר של טיפוח קהילתיות הוא תוצאה של 2 מגמות. האחת היא הצורך לדאוג להישרדות העולם ולאיכות החיים, וההבנה שכדי להצליח בדאגה לעולם, יש לפעול ביתר אחריות חברתית, וזה חלק מהתפקיד שלנו, אבל השנייה היא,
הצורך של אנשים לחיות במבנים חברתיים שיספקו להם שירותים חשובים באיכות ובסגנון שמתאימים להם. וזה הקו המקשר באמת למנהל חברה ונוער. אני מתכבדת להזמין את חגי גרוס, מנהל מנהל חברה ונוער, שהוא בעצם הממונה הרשמי על הסדרת המבנים החברתיים והארגונים והניהולים של החינוך הבלתי פורמלי בישראל. בבקשה, חגי. אז בוקר טוב, תודה רבה מירי ושלום לכולם. אני גם אודה לכל השותפים ובגלל קוצר הזמן, אז אני לא אמנה כולם, אבל אני חייב להגיד שיש לנו באמת באמת שותפות אמיתית, גם במשרד, גם בכנסת, שוודאי בשלטון המקומי, בחברה האזרחית, אנחנו עובדים יחד למען המטרה. קצת קשה לדבר אחרי מאיר ואחרי רם, אבל בכל זאת אני עוד צריך לקצר בשביל לעמוד בלוח הזמנים, אבל אני כן אתן את הזווית שלי, כי הנושא הוא באמת העתיד והשותפויות, ואני אדבר על שני הדברים בקצרה. אם שואלים אותי על העתיד, אז אני אופטימי. אני חייב להגיד שאני אופטימי, א', כי מי שעובד עם נוער ומי שגדל בחינוך הבלתי פורמלי חייב להיות אופטימי, הוא תמיד מסתכל לטווח ארוך. אבל אם אני אביא רק שתי דוגמאות מהשבוע האחרון, מבחינתי הסיפור של שותפות, זה אם אנחנו עובדים עם נוער בבלתי פורמלי, צריך קודם כל לדבר איתם, צריך לשמוע את דעתם, צריך לשתף אותם בתהליך קבלת ההחלטות. אני רוצה לשתף אתכם שביום ראשון יתקיים הכנס הארצי למועצות התלמידים והנוער בבנייני האומה. היה מעמד מרגש, 700 נציגים מכל המגזרים הראו שגם בימים טעונים, ערבים ויהודים, חרדים וחילונים, שמאל וימין, יכלו לשבת יחד באולם אחד, להשתתף וליהנות מסדנאות, ואפילו להגיע לתוצר משותף בלי קריאות ביניים. זה קצת מראה לנו המבוגרים, שאנחנו בעצם אלה שמקלקלים את הילדים. אבל לא זאת הנקודה. הנקודה היא א', באווירה וביכולת להתכנס, וב', לראשונה, נשיא המדינה קיבל בנוכחותו את הכנס, ורק שימו לב לגלריה של האנשים שבאו לשמוע את הנוער. זה התחיל בנשיא המדינה, בשרת החינוך, במנכלית, בחיים ביבס מהשלטון המקומי, בסגן השרה שכמובן נשאר איתנו לאורך כל היום, בראש עיריית ירושלים, וכו' וכו'. והנקודה השנייה, ואני ברשותכם ממשיך להתמקד רגע במועצות תלמידים, עומר שחר, יושב ראש מועצת תלמידים, נחשב לאחד האנשים המשפיעים היום במדינה. זאת אומרת, אני רואה פה בהחלט איזשהו תהליך שהממסד או השלטון הרשמי מבין שהנוער ראוי לא רק לסוג של פטרונות, אלא באמת הוא חבורה שכדאי וראוי להתייעץ איתה. מעבר לזה, הקורונה לימדה אותנו שעיקר הבעיות, אם בודקים באמת ורוצים למצוא מכנה משותף של עיקר הבעיות שאיתם הנוער מתמודד, זה בדידות, זה ניכור, זה חוסר שייכות, חוסר זהות, בעיקר חוסר שייכות למשהו. והיום גם בתי הספר מאמצים את השפה של חוזקה של הקבוצה, של החוסן של הקבוצה. ובוודאי ובוודאי חניך או תלמיד שיוצא מחוץ לבתי הספר, מוצא את המקום של הזהות ושל האחות שלו בכל המבנים שעליהם דיברנו, אם זה תנועות הנוער, אם זה ארגוני הנוער, אם זה המתנסים, אם זה קבוצות ספורט, שאני מאוד מאוד שמח שהם היום פה על השולחן. הוא מוצא שם את מקומו בשתי רמות, קודם כל ברמת הזהות. הזהות היא חשובה, אתה כבר לא מרגיש בודד, אתה לא יושב מול מסך, אתה לא רואה את עצמך כמשבצת, לצערי לרוב שחורה ולעיתים עם פרצוף, אבל מעבר לזה, באותם מקומות הוא מרגיש בטוח להביא לידי ביטוי את היכולות ואת החוזקות שלו, כי בעיניי המשימה העיקרית של החינוך הבלתי פורמלי או השלם, הוא לאתר את החוזקות של הילד, של הנער, של הנערה, ואותם להעצים ושם לתת לו לבוא לידי ביטוי. וזאת המשימה הגדולה שלנו, ואנחנו רואים עכשיו, שוב, בכל הסיורים שאני נמצא, בכל המפגשים עם בני הנוער שאני פוגש, זאת האמירה שלהם. אנחנו רוצים שיראו אותנו, אנחנו רוצים לצאת מהמסך, אנחנו רוצים לבוא לידי ביטוי, ואין ספק שהחינוך הבלתי פורמלי זה הזירה. אני אומר רק עוד שתי נקודות. משרד החינוך הולך עכשיו לרפורמות, עכשיו אני כרגע לא נכנס רפורמות, כי אני יודע שיש עליהם ויכוח. אבל השפה שמשרד החינוך עכשיו מאמץ היא שפת הסל,
וכבר בכותרת של החינוך החברתי ורגשי, מדבר על זה שמאמצים פה את השפה של החינוך הבלתי פורמלי, לא עוד חינוך פדגוגי דידקטי בלבד, אלא הכותרת היא חינוך חברתי רגשי. בעיניי זה התמאת הבלתי פורמלי בבתי הספר, וגם תוכנית הגפן שהוכרזה על ידי השרה והמנכלית, תוכנית הגפן תאפשר למנהלי בתי הספר תקציב שאיתם הם יוכלו לרכוש פעולות ושירותים מכל החברות, מכל הזירות של הבלתי פורמלי ולהטמיע אותם בבתי הספר. המשימה שלנו כמינהל זה לדאוג באמת שהתכנים יהיו תכנים איכותיים, שישתלבו לתוכנית קוהרנטית אחת, ושוב, עם הפתיחה של סגן השרה מאיר יצחק הלוי על באמת רפורמה חשובה שאנחנו שותפים לה, עם הדברים החשובים של רם שפע כמייצג את הפרלמנט מהבחינה הזאת, הוא היה יושב ראש ועדת החינוך, אז אני אופטימי מאוד ומלא תקווה שבאמת החינוך הבלתי פורמלי ידע ליצור את הרצף החינוכי, שאנחנו כמשרד ידע ליצור את הרצף החינוכי לטובת התלמידים והנוער. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה חגי, ובאמת עם החיבור הזה לרצף חינוכי אנחנו גם נציב את הדאגות שלנו, כי זה התפקיד שלנו באמת, כדי שהשותפות הזאת תיבנה, אנחנו כאן כדי לחשוב ביחד. ולא פעם שאלו אותנו על סימן השאלה שהצבנו בכותרת של הכנס לגבי עתידו של החינוך הבלתי פורמלי, ומעל במה חגיגית זו אני משיבה שאכן עתידו של החינוך הבלתי פורמלי מדאיג אותנו, ובחרנו להעירו בסימן שאלה. בימים אלו כשגוברת ההכרה בחינוך הבלתי פורמלי, ומתפרסמים מסמכי מדיניות שקוראים לשילוב בין חינוך פורמלי לבלתי פורמלי, עולות שאלות מהשדה ומהאקדמיה. איך יוצרים שותפות בלי לאבד זהות, ובאופן ספציפי, בלי שהחינוך הבלתי פורמלי ייבלה בחינוך הפורמלי ויאבד את ייחודיותו. לנוכח דאגות אלו ושאלות אלו, בחרנו את נושא השותפות להרצאה המרכזית. שותפות מתיאוריה לפרקטיקה. אני מתכבדת להזמין את פרופסור מיכל אלמוג בר, ראשת המכון לחקר החברה האזרחית והפילנתרופיה בישראל באוניברסיטה העברית. מיכל, בבקשה, תודה שאת איתנו. תודה מירי, בוקר טוב לכולם ותודה על ההזמנה וההזדמנות להיות כאן. אני לא חוקרת חינוך בלתי פורמלי, אבל מאוד מאוד שמחה לבוא ולדבר על אחד מתחומי המחקר המרכזיים שלי, שזה שותפויות או שותפויות בין מגזריים, ואני שמחה גם ככה לראות פה בקהל אנשים שאני מכירה ועבדתי איתם בעבר, אז זה בכלל כיף. ובזמן היחסית קצר שעומד לרשותי, אני רוצה ברשותכם היום, אני מיד אעלה את המצגת, בעיקר להעלות שאלות, לא לתת תשובות, אז אני אומרת את זה מראש, באמת להציג לכם ממצאי מחקרים שערכתי עם שותפים שלי בשנים האחרונות, להעלות שאלות לגבי שותפויות, שזה תחום שאני ככה חוקרת בעשור פלוס האחרון, ולחשוב אולי איתכם ביחד איך ממשיכים למטרות החשובות שמירי ודוברים אחרים ככה ציינו אותם לפניי. אוקיי. אז אני רוצה להגיד שאני ככה הגעתי לנושא השותפויות, ואני קוראת להם שותפויות בין מגזריות, אבל כמובן זה גם שותפויות בין ארגוניות ואחרות, שתכף נגדיר את הדברים האלה, כי אני חוקרת את החברה האזרחית בישראל, זה תחום המחקר המרכזי שלי, ארגונים בחברה האזרחית, ובשלב מסוים, לפני 10 שנים התחלתי, או התחלנו להבין, שאי אפשר להבין ארגונים בחברה האזרחית בישראל, ואת ההתנהלות שלהם, ואת היחסים שלהם עם גורמים שונים, באקוסיסטם, כפי שנאמר קודם, מבלי להבין לעומק את הנושא של שותפויות. ואז זה ככה התחיל המחקר, וגם הרבה עשייה מצידו, ליוויתי שותפויות של ארגונים, עבדתי עם משרדי ממשלה, על תהליכי שיתוף, תכף גם נסביר את ההבדל, ואני ממשיכה לעשות את זה, כי זה מאוד מעניין אותי לא רק מבחינה מחקרית, אלא גם מבחינה פרקטית, ולכן אני ארצה לדבר פה גם על התיאוריה, אבל לא פחות על הפרקטיקה. אז בואו נתחיל. רציתי להתחיל דווקא עם השקף הזה. לא יודעת אם נתקלתם בו פעם, מה זה אומר לכם, אבל זה השקף שמראה את החלוקה לתחומים
של ארגוני החברה האזרחית בישראל, יש לנו בערך 20,000 ארגונים פעילים היום, זה הרבה מאוד, וכפי שאתם יכולים לראות פה בצד ימין אצלי, הממש ריבוע, לא הריבוע, כן, זה רבע, הרבע הצהוב מראה לנו שבתחום החינוך וההכשרה המקצועית, יש לנו 25% מהארגונים, תוסיפו לזה קהילה וחברה למטה בסבול, עוד 8% מהארגונים, ולמה זה חשוב ומעניין לענייננו? כי זה מראה על הפוטנציאל. אנחנו הרבה שומעים וגם שמענו מהדוברים הקודמים לגבי הממשלה, ארגונים ממשלתיים, ארגונים עירוניים, מערכת החינוך הממלכתית או מה שקשור אליה, העשייה בחינוך ברשויות המקומיות, אנחנו פחות מכירים את הצד הזה, ובצד הזה מצוי פוטנציאל עצום שחלק ממנו לא ממומש, ושותפויות אולי יעזרו לו להתממש, ותכף נדבר על זה, אבל חשוב לזכור את זה שאנחנו מדברים על שותפויות. אז בואו נתחיל. אוקיי. אז באמת בעשור האחרון או קצת יותר, התחלנו יותר ויותר לשמוע את השורש שת"פ, אוקיי? בכל מיני הטיות, דרך כלל אני אומרת שזה כמו המערכון של הגשש החיוור, למי שמכיר, זרבוביתי, זרבוביתו, אז גם כאן יש לנו הרבה מאוד מילים, והטרמינולוגיה מבלבלת, מדברים על שיתוף ועל עבודה משותפת ועל השתתפות ושיתוף פעולה ותיאום ושותפות, וכמו דברים אחרים יש לנו כאן איזשהו רצף, אבל הם בהחלט לא אותו דבר. היו לנו הרבה מאוד תהליכי שיתוף, וגם מה שרם שפע, חבר הכנסת רם שפע הזכיר קודם, אלה בעצם תהליכי שיתוף. על מה אנחנו מדברים? שאיזשהו גורם מזמין גורמים אחרים כדי להתייעץ איתם, כדי לשמוע את דעתם, כדי אולי לשתף אותם בחלק מהדברים, לקבל מהם מידע, אבל יש כאן גורם מוביל שהוא קובע את כללי המשחק, הוא קובע את מי לשתף ואת מי לא לשתף, הוא קובע את מה יעשו עם התוצרים של התהליך של השיתוף, ודברים כאלה אנחנו באמת רואים יותר ויותר בשנים האחרונות בישראל. עבודה משותפת ושיתוף פעולה אנחנו גם רואים, אבל אלה הם דברים שהם בדרך כלל יותר אד-הוקים, פחות ארוכי טווח, פחות מתוכננים, כנה לגבי תיאום. אז הרצף שמתחיל בצד אחד בשיתוף, שואף להגיע לשותפות, שהיא איזשהו מודל שהוא לא תמיד מושג, אבל בהחלט אפשר ורצוי לשאוף אליו וגם להגיע אליו. אני רוצה להגיד מילה גם באמת על העיסוק הגובר בשורש שת"פ או בכלל בשותפויות, למה בעצם בעשור האחרון פתאום התעוררנו כולנו והתחלנו לדבר בטרמינולוגיה הזאת, ואני תמיד אומרת שאם ב... שנות ה-90, מי שהיה כאן בטח זוכר, הבאז וורד שכולנו היינו משתמשים בה הייתה העצמה, אז באמצע, בתחילת אמצע שנות ה-2000, אנחנו התחלנו כולנו להשתמש בשת"פ, שהפך להיות משהו שכולם שואפים עליו, מבקשים אותו, הממשלה, הרשויות המקומיות, הארגונים, וזה לא סתם קרה, כלומר, יש כאן תהליכים חשובים מאוד שקרו במנהל הציבורי, בתפיסות של המדיניות הציבורית והממשלתית, אנחנו קוראים לזה הרבה פעמים המעבר ל-New Public Governance, למשילות משולבת או משילות משותפת, יש לזה כל מיני שמות, אבל ההסבר המרכזי כאן זה באמת מעבר לאיזשהו מערך שמבקש ליצור שותפות בין המדינה, המגזר הפרטי, החברה האזרחית וגם האזרחים. פעם ראשונה שגם האזרחים נכנסים לתוך השיח, או כאזרחים לבד, או כאזרחים במסגרת ארגונים, והיחסים המצופים הם יחסים של שותפות. לא תחרות, כמו שאמרו לנו בעידן ה-New Public Management, אלא עכשיו מצפים שתהיה כאן שותפות, שהאזרח במרכז שלה, שהערך הציבורי עבור האזרח נמצא במרכז שלה, וכמובן שיש פה טכנולוגיה כאמצעי חדש להגשמה, יש כאן הרבה דגש על תהליכים, אני לא אכנס לזה, אבל כן צריך לזכור את המעבר הזה, כי הוא במידה רבה מה שמאפשר לנו את שפת השותפות ואת העיסוק הגובר שיש לנו בשותפות. אז מה זה בעצם שותפות? אני מתייחס לשותפות בין מגזרית, זה יכול להיות גם שותפות בין ארגונית, אוקיי? אז יש לנו ארבעה קריטריונים שעוזרים לנו להבדיל את זה מ... צורות אחרות של יחסים, שהזכרתי כמו שיתוף, עבודה משותפת,
אז קודם כל אנחנו מדברים על יחסי גומלין שהם מתמשכים, הם לאורך זמן, בין נציגים של ארגונים, זה יכול להיות משני מגזרים היותר, או מארגונים שונים, והם פועלים ביחד מכיוון שיש להם מטרה משותפת. כלומר, זה יחסים לאורך זמן לשם מיזם או פרויקט משולב, עכשיו, או משותף. זה לא בהכרח בא מהכיוון של הממשלה, ותכף אנחנו גם נראה. אנחנו מדברים פה על יחסים שיש בהם חליפים, של משאבים, של פעילויות, של יכולות, של מידע, של ידע, של כסף כמובן. ושני הסעיפים האחרונים הם היותר חשובים, השותפים חולקים ביניהם את המשאבים, אבל גם את האחריות וגם את העלויות, מכיוון שהם רוצים לייצר ערך ציבורי מוסף. משהו שלא יכול לבוא לידי ביטוי בפעילות של ארגון אחד בלבד, או מגזר אחד בלבד, ואין טעם לשותפות, זה גם מגדיר אותה, אבל אין טעם לשותפות אם אין כאן ערך ציבורי נוסף, מוסף, אוקיי? הקריטריון הרביעי שהוא חשוב מאוד מדבר על משילות, ה-governance, וקבלת החלטות משותפת וגם חלוקה של סמכויות, של עוצמה ופעילויות. כל זה תוך שמירת האוטונומיה והזהות של הארגונים השונים, מהמגזרים השונים, אבל העניין פה באמת של החלוקה של הסמכויות. תחשבו על הממשלה שצריכה לחלוק את הסמכויות שלה, את סמכויות ההחלטה, על השלטון המקומי שצריך לעשות את זה, שצריך לחלוק עוצמה ופעילויות, זה אחד הדברים שאנחנו תכף נראה שהם הכי מאתגרים שותפויות בין מגזרים. אבל זה מה שמגדיר את השותפויות, זה לא שיתוף פעולה חד פעמי, זה כן יחסים שהם מתמשכים, שהם משמעותיים, שיש כאן דגש גם על התהליך וגם על התוצאה. זה בטח ובטח, וזה אני כן רוצה להדגיש, לא קבלנות, אוקיי? זה לא מצב שבו הממשלה מוציאה חוזה ומעבירה כספים לארגונים שיעשו ויספקו עבורה שירות, זה לא שותף בדרך כלל, אלא זה קבלנות או אולי גם שיתוף פעולה. אבל נמשיך. אוקיי. במה שותפויות כאלה ייחודיות אולי משותפויות אחרות, בשדה החינוכי ובכלל? הן ייחודיות קודם כל מכיוון שהן מייצרות לנו מפגש של גורמים או של ארגונים שיש להם זהות ותרבות וערכים שונים, אוקיי? וההיתכנות להתנגשות או לתחרות בין הערכים והתרבויות הארגוניות והמוסדות השונות מהוות פה אתגר מאוד גדול. ואחד מהמחקרים שעשינו על שותפויות בין מגזריות, סיפרו לנו המרואיינים ש היה אישיו מאוד מרכזי, מי בא למפגשים עם סנדלים, סנדלים תנכיות, ומי מגיע עם נעליים, נעלי אור מצופצחות וחליפה. לכאורה זה נשמע משהו פעוט, אבל זה סימן איזשהו הבדלים מאוד גדולים בתרבות הארגונית, בתפיסה של הגורמים השונים, בזהות שלהם, ולכן הדברים האלה של התרבות והזהות והערכים, שכל מגזר וכל ארגון מביא איתו, הם מאוד מאוד מרכזיים לשותפויות. טוב, נעבור ככה ממש במהרה, מה היתרונות והתועלות המרכזיות של שותפויות מתוך הספרות, אז כמובן היכולת לטפל בבעיות משותפות, בצורה אפקטיבית יותר, לצמצם את אי-הוודאות הסביבתית, הפוטנציאל לחיסכון בעלויות ולצמצום כפילויות וניצול ומינוף של משאבים, למידה ארגונית, איכות גבוהה יותר של שירותים, וקידום נושאים ותהליכים שבאופן אחר לא היו עולים לאג'נדה הציבורית והממשלתית ולא היו מקבלים ביטוי. נמשיך. מה האתגרים המרכזיים? אז טשטוש ההבדלים בין מגזרים וארגונים, צמצום האוטונומיה שלהם, הנושא של השקעת זמן ומשאבים בהקמה ובתחזוקה של שותפויות, אולי חשש מצמצום האחריות של גופי ממשל, והפגיעה האפשרית במשטר דמוקרטי לאור העובדה ששחקנים שבעצם לא קיבלו מנדט ציבורי, לוקחים חלק בעיצוב המדיניות מכיוון שהם חלק משותפויות, יחד עם הממשלה והממשל המקומי. אוקיי? נמשיך. אוי, למה זה קפץ לי?
אוקיי? ויש לנו גם כמה תנאים שמנבאים הצלחה, אני לא אכנס לזה הרבה, יעביר אחר כך מפאת הזמן, וגם על זה אנחנו נעבור. אני רוצה לשתף ככה בכמה מסקנות של מחקרים שעשיתי יחד עם שותפים, פרופסור הלל שמיד ואחרים בעשור האחרון, שבאמת המטרה שלנו הייתה לצלול ולהבין לעומק את המושג הזה של השותפות הבין-מגזרית, את דפוס המשילות החדש הזה, וזה מה שאנחנו ניסינו לעשות. אחד המחקרים הכי גדולים שעשינו, שהיה מחקר חלוצי בישראל, הסתכל על 16 שותפויות בין מגזריות בתחומים חברתיים, בכוונה הבאתי כאן את השמות, כי אם תסתכלו מהר, יש כאן בהחלט דברים שגם עוסקים בתחומים של חיתוך, וחיתוך בלתי פורמלי, ואנחנו ראיינו את האנשים האלה, ועשינו גם רעיונות עומק, ועלו כמה דברים מאוד מעניינים, אני רק אגיד מילה על המתודולוגיה, מדובר בשותפויות שהייתה בהן נוכחות פעילה של שלושת המגזרים, המגזר הממשלתי, בצורה ממשלתית ומקומית, המגזר העסקי וכמובן החברה האזרחית, הסתכלנו על שותפויות שהיה בהם ותק כבר שאפשר היה להסתכל על משהו, שהיה בהם מנגנון משילות משותפת פעיל וארוך טווח, אז זה היו הדברים המשמעותיים. אוקיי, אז קודם כל כמה מילים על מניעים לשותפות בישראל, כי אנחנו קצת שונים פה מהעולם וחשוב לי להזכיר את זה. אוקיי, אז סיפרו לנו שתופסים כאן שותפויות בין ארגונים, תופסים כאן שותפויות בין מגזריות, ככלי ייחודי שמאפשר להם לאגם ולמנף משאבים, ולא פחות חשוב מזה, כוחות בסדרי גודל משמעותי, שהם תנאי בסיסי ליצירת שינוי חברתי. כלומר, ארגונים מתחילים ברצון ליצור איזשהו שינוי חינוכי, חברתי, יזמות חברתית, והם פונים לשותפויות, מכיוון שהם רוצים להתקדם בזירה ולהשפיע עליה, אוקיי? אז זה משהו שארגונים ככה אמרו לנו, אם אני רוצה שינוי חברתי מקיף ברמה העירונית או ברמה הלאומית, אז אני פונה לשם, אוקיי? ארגונים צעירים יותר ייחסו יותר חשיבות לשיקולים כספיים, ארגונים יותר גדולים פחות, זה לא כל כך משנה, אבל הנושא של מקור משאבים, במיוחד לארגונים בחברה האזרחית, היה מאוד מאוד משמעותי, מי שפעיל פה בארגונים כאלה ויש לו מעט, מכיר את הלחצים והתחרות והקיצוצים בשנים האחרונות, ולכן זה מקור תקציבי שהופך להיות מאוד משמעותי עבור התוכניות והמיזמים והארגונים האלה. אוקיי, זה ציטוט מאוד יפה, אבל אני אדלג עליו. אנחנו ראינו גם שהיו לא מעט מניעים מקצועיים ורצון ככה לנצל הזדמנויות, וראינו גם שהיה רצון לעבודה משותפת בין מגזרים שונים כאידיאולוגיות פעולה, וזה היה מעניין, כי מחקר קודם שעשינו 10 שנים לפני כן, לא הראה את זה. כלומר, דברים בהחלט מתקדמים ומשתנים בשדה הישראלי, מבינים שצריך לעבוד ביחד או לשאוף, וגם כמובן רצון להשיג נגישות למוקדי קבלת החלטות, חלוקת משאבים. אמרה לנו נציגת ארגון, בהקשר החברתי אני אומרת, אי אפשר להשפיע השפעה אמיתית לארגונים חברתיים בישראל, אם אתה לא מחובר לממשלה. אוקיי? חייבים לעבוד עם משרד החינוך. היום זה נשמע לנו אולי טריוויאלי, לפני עשור זה היה פחות. ובאמת, מי שרוצה גם ככה ליזום פרויקט שהוא עתיר תקציב, או ברמה המקומית או ברמה הלאומית, היו לנו גם כאלה וגם כאלה, יש איזושהי הבנה שאי אפשר לעשות את זה לבד, וגם לקרנות הפילנטרופיות כבר קשה לממן את זה, ולכן חייבים שותפות עם הגופים הממשלתיים והארגונים. עוד דבר מאוד מעניין שראינו בישראל, שהיוזמה לשותפויות האלה, הבין מגזריות, הגיעה לרוב מארגונים בחברה האזרחית, וכבר אמרנו, יש כאלה. זה שונה למארצות הברית ומאירופה, שבהן למשל, היוזמה לשותפויות בדרך כלל מגיעה, מהמגזר, או יותר מגיעה מהמגזר העסקי ומהממשלה, אצלנו החברה האזרחית היא כוח יוזם מאוד מאוד משמעותי. רמי, אני רואה אותו מולי, אז הוא מכיר את זה מהשלים ומהג'וינט, אבל יש לנו כמובן ארגונים רבים אחרים שעושים את זה, וגם במחקר הזה ראינו שהפערים בתרבויות הארגוניות, בצורות העבודה, היו אתגר מאוד משמעותי,
והיה צורך משלבים מאוד ראשוניים לגשר עליהם. איך אני בא לפקידות ממשלתית או עירונית? איך אני מדבר איתה, אוקיי? איך אני מציג לה את היוזמה שלי, אוקיי? וראינו שבשותפויות שדיברו על הפערים האלה, שמו אותם על השולחן, הכירו בקיום שלהם, לא תיאטאו אותם מתחת לשטיח, אוקיי? עשו מפגשי הכנה לקראת היציאה לשותפות, אוקיי? בשותפויות כאלה הייתה התמודדות יותר מוצלחת עם הפערים. והיה גם ראינו קשר סטטיסטי חיובי בין מפגשי ההכנה האלה, אחר כך לבין רמות שונות של שיתוף וחלוקת מידע והפעלת תוכניות, כלומר הדברים האלה מאוד מאוד משמעותיים. הסוציאליזציה, ההכנה לשותפות. שוב, אני חוזרת למחקר שעשיתי עשור לפני זה, אחד מהפקידים הממשלתיים הבכירים אמר לי, דיברנו על הכל, דיברנו על ילדים בסיכון ודיברנו על תוכניות, אבל לא דיברנו על איך עובדים ביחד בשותפות. אז במחקר הזה אנחנו כבר ראינו שיש ארגונים, לא כולם, לא בכל השותפויות, בהחלט שמו את הדברים האלה על השולחן, דיברו עליהם, וככל שעשו את זה יותר והכינו יותר, הדברים היו אחר כך יותר פשוטים. ארגונים מתווכים היו גם כן דבר משמעותי שעלה, אם אני רוצה לעשות שיתוף, אני פונה לקבוצה מצומצמת יחסית של ארגונים, שיש להם מוניטין ויש להם ניסיון בעבודה עם הממשלה, והם יעזרו לי לעבוד, וחשוב לספור את זה במיוחד לארגונים השונים. עוד דבר שעלה חזק מהמחקר הזה, זה האנרגיה הרבה והזמן שצריך להשקיע בתחזוקת השותפות, אוקיי? זה לא משהו שאנחנו מתחילים ומתגלגל ומתאלתר, אלא זה משהו שכל הזמן צריך לתחזק אותו, ולשמור על השותפים ולהיפגש איתם, וזה אתגר מאוד מאוד משמעותי. אני לא רוצה להגיד הרבה מילים, אבל אני על זה, אני רק אגיד שלגבי מבנה ומנגנונים של שותפות, יש לנו בהחלט בעיה בישראל, בהשוואה למדינות אחרות, מכיוון שאין לנו כאן מבנה משפטי, אוקיי, שיכול לאפשר שותפויות שהן לא מיזם משותף, כלומר שהחברה האזרחית לא מביאה חצי מהכסף, או שלא הוא לא התקשרות קבלנית, או שהוא לא שותפות בלי חוזה מסודר. ושלושת המבנים הקיימים הם מבנים שיוצרים לנו הרבה מאוד בעיות. יש היום, אני יכולה להגיד, דיונים שגם אני שותפה עליהם במשרד המשפטים, על יצירה של איזשהו מבנה משפטי חדש, אבל זה ייקח זמן. אבל מה שראינו לגבי המנגנונים של השותפות, או המנגונני המשילות היה מאוד מעניין. ראינו שוועדות ההיגוי המשותפות, שקיימות בכל מיזם, כמובן של שותפות, גם שותפות שותפות וגדולות, ראינו שבהרבה מהם הם הפכו להיות גופים טקסיים. כלומר, הם היו נפגשים אחת לחודש או אחת לחצי שנה, לא משנה, אבל זה היה מנגנון מאוד מאוד טקסי. ראינו שהיה קושי במנגנונים האלה לפעול לאורך זמן, ראינו שהיה קושי ליצור מעורבות של כל הגופים השותפים, ראינו שלא היו כללים ברורים לפעילות של המנגנונים האלה, אני בא היום, אני הולך מחר, אני שולח נציג אחר לפגישה, ואמרו לנו, זה הלוואי והייתי אומר שזה היה אסטרטגי, וזה פשוט התגלגל איתו תוך כדי תנועה. אז כמו הרבה דברים אחרים שאנחנו מכירים, גם פה, חוסר תכנון, מנגנוני משילות שלא מתפקדים, הם באוכריהן של שותפויות, אוקיי? ובמקומות שבהן כן היה תכנון הרבה, וכן היו מנגנוני משילות לא טקסיים, אלא ככה שעבדו בפועל, ראינו שהיה מתאם מאוד ברור באמת עם התוצאות והתוצרים אחר כך של השותפויות. אז אם יש משהו אחד שאני ככה מאוד אשמח אם תיקחו מכאן, זה שהגופים האלה, שוועדות ההיגוי והפגישות שלהם, לא יהיו תקסים, שזה לא יהיה משהו סמלי, לא רק סימבוליקה, היא חשובה, אבל לא רק, אלא שבאמת זה יהיו גופים שהם מתפקדים, אוקיי, נמשיך. כמה מילים על אמון, כי אמון היא כמובן, הוא מרכיב, מפתח, מאוד חשוב בשותפויות, אז הדימוי שעלה אצלנו הכי חזק במחקר היה הנושא של התמסדות נישואית, וזה מעניין,
אנשים דיברו על שותפויות בהקשר או בדימוי של נישואים. יש פה צורך ביצירת אמון, קושי ביצירת אמון, ועשו פה איזושהי הבחנה שהיא חשובה בעיניי, בין אמון בין אישי, כלומר אמון בין אנשים, לבין אמון בין ארגוני או בין מוסדי, אמון בין ארגונים. וכאן אני קופצת שהדבר שראינו יותר בשותפויות בישראל, זה את האמון הבין אישי. אמון שמבוסס על היכרות קודמת ועבודה משותפת קודמת, ולפעמים על מוניטין ארגוני ומחויבות ליוזמה או לפרויקט. ואמרו לנו הרבה פעמים, אנחנו בוחרים אנשים, אנחנו לא בוחרים פרויקטים. וזה דבר כמובן מאוד מאתגר ואפילו מסוכן. כי מה קורה בשותפויות אחרי שהקשר האישי נגמר? או מה קורה שמתחלפים בעלי תפקידים שביניהם פחות, יש פתאום פחות כימיה, אוקיי? אז הנושא של האמון הוא מאוד מאוד חשוב, אבל אסור שהוא יצטמצם או יגמר רק באמון בין אישי. הוא חייב להתרחב גם לאמון בין ארגוני, או כמובן גם בין מוסדי. אז אני ככה קופצת לעניין של פערי עוצמה, שהוא מאוד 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 מרכזי כמובן בשותפויות. עלתה כמובן השאלה האם הארגונים הבלתי פורמליים או הארגונים בחברה האזרחית הם שותפים או ספקי שירות, הרבה פעמים גם בשותפויות ככה מיזמים משותפים עם מאצ'ינג הם קיבלו את התחושה מהממשלה ומהממשל המקומי שהם בעיקר ספקים שלהם, עד כמה באמת יש כאן תלות במימון ולגיטימציה וממשלתית שיוצרת פערי עוצמה. ואני חושבת שהדבר המעניין שראינו זה ששותפויות עם הממשלה והממשל המקומי דורשות זמן, הן דורשות משאבים, צריך כאן גב כלכלי, ולכן גם אם יש ארגון בחברה האזרחית שרוצה לעשות שותפויות כאלה, עדיף שהוא יעשה את זה עם ארגונים נוספים שיתנו לו גב, שיהיה כאן כוח ולא משהו שהוא יתקשה באמת לעמוד בו. וגם עוד דבר חשוב שראינו זה שצריך תשתיות שמקדמות שותפויות. זה נורא יפה להגיד בואו נעשה שותפויות, וקרנות פילנטרופיות דורשות היום מארגונים לעשות שותפויות, והממשלה עושה שותפויות, אבל זה משהו שצריך ללמד אותו, זה משהו שצריך ללוות אותו ולתחזק אותו. וברגע שאין לנו תשתיות כאלה, ואני רואה בזה במידה רבה גם תפקיד של הממשלה והרשויות המקומיות, קשה לצפות שיצמחו כאן תשתיות שותפויות אפקטיביות. אז גם בתחום החינוך, ובטח ובטח בחינוך הבלתי פורמלי, צריך שיהיו לנו תשתיות שמקדמות שותפויות. אוקיי, כמה מילים, אני מירי, אני אעמוד בזמנים ואני כבר אסיים. בסך הכל הייתה ככה סביעות רצון די גבוהה מהשותפויות. הם היו, שחקרנו, הם היו מאוד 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 מאתגרות, אבל סביעות הרצון הייתה יחסית גבוהה, ודיווחו לנו על רמה גבוהה של השגת המטרות, והתוצאות הבולטות היו ניצול יעיל יותר של משאבים, ורכישת ידע מקצועי, ושיטות עבודה חדשות, ושיפור מצב הלקוחות, ושיפור איכות השירותים, והיו גם מתאמים סטטיסטיים בין מרכיבים שונים בשותפויות לבין השגת התוצאות. אבל עוד ככה כמה דברים מאוד מעניינים שראינו בהישגים, זה שהאימפקט של השותפויות האלה היה משמעותי ורחב או נרחב הרבה מעבר לנושא שבו הם עסקו או התחילו כשהם יצאו לדרך. ראינו שההתמודדות המשותפת עם בעיות חברתיות, בין אם זה ברמה של הרשות המקומית או האזורית, או בין אם זה ברמה הממשלתית, היו כאן ככה אפקטים של אדוות לשותפויות האלה. מצד הממשלה, מי שדיברנו איתו דיווח על רכישה של ידע חדש ולדידה, ויכולת להיעזר בכוחות יצירתיים עם ראייה שינונה ופיתוח חשיבה מחוץ לקופסה, ומצד הארגונים במגזר השלישי ראינו יכולת ליישם יוזמות חדשניות בהיקפים הרבה יותר גדולים ולמנף משאבים ולהציף נושאים לסדר היום, למשל אחת השותפויות, שעסקנו בהם הייתה שותפות בנושא של אנשים עם מוגבלות בחברה הערבית, נושא שכמעט ולא דובר לפני שהשותפות הזאת התחילה לפעול, והשותפות הזאת לא רק העלתה את הנושא הזה ככה על האג'נדה בחברה הערבית, אלא גם בעקבותיה נוצר שיח ונוצרו מיזמים ופרויקטים
וזה היה מאוד מאוד משמעותי, ולכן שותפויות הם הרבה פעמים מנוף לפיתוח שותפויות חדשות, ויצירת שפה מקצועית משותפת בין הממשלה לבין ארגונים, ולכן הן חשובות לא רק בגלל התוצרים המיידיים שלהם. עוד דבר מעניין זה שראינו ששותפויות מחזקות את העבודה המשותפת הפנים-מגזרית, כלומר, פתאום ארגוני חינוך שלא כל כך הכירו קודם ולא עבדו ביחד קודם, התחילו במסגרת השותפות להכיר אחד את השני, לדבר אחד עם השני, לעשות פרויקטים משותפים, לפעול בתיאום ובשיתוף פעולה, או ראינו שמשרדי ממשלה שקודם לכן, אגפים שלא דיברו ביניהם, במשרד החינוך, במשרד הרווחה, במשרד הבריאות, ולא הכירו כל כך אחד את השני, אבל הם פועלים בתחומים משיקים ודומים, התחילו פתאום לדבר אחד עם השני. אז, ושוב, העניין של היכולת לייצר שינויים חברתיים נוספים וגדולים, מעבר למטרות הספציפיות של המיזם המשותף בשותפות, הוא מאוד מאוד משמעותי. טוב, וכאן אני ככה, ממש לקראת סיום, רוצה להשאיר אתכם עם ככה כמה שאלות למחשבה. אמרתי כבר שבאתי בעיקר להעלות שאלות ופחות לתת תשובות, אז באמת הנושא של איך אנחנו מתמודדים עם פערי עוצמה, האם שותפות היא מטרה או אמצעי, ואני פה כבר אעשה ספוילר או ארמוז, שבמחקר שלנו ראינו שברגע ששותפות היא מטרה, הדברים מסתבכים. כיצד אפשר לבנות שותפויות שיביאו לידי ביטוי את הערכים המוספים של הארגונים, כמו שמירי אמרה קודם, שהזהות שלהם תישמר, שהם לא ייבלעו בתוך המוסדות והגופים הגדולים שהם יוצרים איתם שותפויות, איך אפשר לבנות שותפויות שיקדמו את הייצוג של קולות שונים בפורומים שונים של קביעת מדיניות חינוך, שוב, לא שיתוף שמזמינים את מועצת התלמידים ושומעים אותה, אבל לא תמיד בהכרח מקשיבים לה, אלא איך אנחנו גורמים לזה שיותר ויותר גופים עם קולות שונים ישבו מסביב לשולחנות קבלת ההחלטות בכל מה שנוגע לחינוך, למדיניות חינוך במדינת ישראל. והאם באמת שותפויות כאלה בין ארגוניות ובין מגזריות יכולות לחזק ארגונים וקבוצות מוחלשות? זו שאלה שאני מתעסקת איתה עכשיו הרבה במחקר חדש שאני עושה. האם השותפויות האלה מקדמות או אולי הן עוצרות ואפילו מחלישות? אני רוצה להגיד תודה רבה ובאמת להזמין אתכם לפנות אליי בכל שאלה, אם אתם מתלבטים לגבי שותפויות, או זה נושא שאתם חוקרים וצריכים חומרים, או רוצים ככה לשאול ולהתלבט ביחד, אז בשמחה רבה למייל שלי פה, ואני כן רוצה לסיים בתמונה הזאת, שאולי חלקכם מכירים אותה, וכן היא מתקופת הקורונה, וככה לדבר הזה שבתמונה פה קוראים מרסל, מרכז הסיוע לאזרח, יש פה אנשים שמכירים את זה, וזאת הייתה אחת השותפויות המעניינות והחשובות ביותר שהיו בתקופת הקורונה בישראל, וזה היה שותפות של 8 משרדי ממשלה, גופים ממשלתיים, יחד עם רשויות מקומיות, ויחד עם כמה יותר מ-40 ארגונים בחברה האזרחית, ויחד עם פיקוד העורף, והשותפות הזאת בעצם תכללה את כל נושא ההתנדבות מצפון הארץ ועד דרומה במהלך הקורונה, ובמסגרת השותפות הזאת הופעלו יותר מ-250 אלף מתנדבים במדינת ישראל, רבים מהם הם גם בני נוער וצעירים, במסגרת השותפות הזאת חולקו כמה 5 מיליון חבילות מזון והרבה מאוד פעילות אחרת, ואני חושבת שהשותפות הזאת, שאני הייתי גם חלק מההתרחשות שם, וסייעתי יחד עם הרבה גורמים אחרים, המועצה הישראלית להתנדבות והג'וינט והרבה אחרים, באמת הראתה לנו שאולי גם זמן החירום מאוד עזר פה כמובן ללחץ, אבל שרוצים אפשר לעשות שותפויות ואפשר לעבוד ביחד, ותמיד שאומרים לי בסוף ההרצאות שלי שאני נורא מדכאת, אז הנה הבאתי גם את הדבר הזה, כי הוא באמת כדי להראות ששותפות זה דבר אפשרי, ולא רק השותפות הזאת, ולא רק בתקופת הקורונה, יש לנו בשנים האחרונות יותר ויותר שותפיות מעניינות,
ברמות המקומיות והאזוריות, וגם ברמה הממשלתית לאומית, וגם בחברה החרדית וגם בחברה הערבית, ואני חושבת שאנחנו בדרך הנכונה בהקשר הזה, אבל כמובן יש הרבה מאוד אתגרים והרבה עשייה, ואני ככה באמת אסיים לגמרי, מאוד מתחברת לכותרת של הכנס ולדברים שהועלו כאן, וחושבת ששותפויות צריך לחשוב עליהם לפני שנכנסים עליהם, שותפויות צריך לתכנן, שותפויות צריך לתחזק, עדיף לא לקפוץ לתוך שותפות, אבל אין ספק ששותפות ועבודה משותפת וגם שיתוף הם הדרך שלנו בעולם שבו הבעיות החברתיות הופכות לככה מורכבות יותר, והמשאבים מצטמצמים, ויש יוזמות וכוחות רבים שעולים מהשטח, ואם נרצה או לא נרצה, זה העתיד, ומוטב שנדע איך לעבוד בו ככה בצורה יותר מושכלת וטובה. אז תודה לכם על ההקשבה, ושיהיה המשך יום נעים וכנס מפרה, פורה ומוצלח. תודה. תודה. תודה, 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 תודה רבה, מיכל, ואנחנו באמת ככה בזמן של בזמן של ההפסקה עוברים לנו ככה בין למעברים הבאים. אז אני רק אתחבר למשפט האחרון בהקשר של הדוגמה של מועצות תלמידים ונוער. אני יכולה לספר שגם בכנס זה, המפגש המקדים שלנו עם מועצת התלמידים והנוער הארצית, יצר מצב שהמושב שתכננו, נקרא לזה כל הנוער, זה לא המושב שבסוף קרה, אלא הם מפורשות באו ואמרו, לא, אנחנו לא צריכים חדר צדדי לנוער, אנחנו צריכים להיות שותפים מלאים בכנס, והמושב שנוצר זה לא מושב נוער. אז... אז אני שמחה שגם אנחנו בתהליך החוויה של הכנס הזה חווים את זה, אז תודה. אנחנו עוברים מכאן לחדרים השונים, ב-10:30 זה יתחיל, הלינק לדף הנחיתה מוביל לכל החדרים, הלינק הזה יישאר פתוח במידת הצורך עם כל בעיה שיש ואין לי מושג מה, עם כל בעיה שיש לכם, בבקשה, עם כל בעלה שיש לכם, תמיד אפשר לחזור למושב הפתיחה, הוא תמיד פתוח לאורך כל הכנס. כרגע אנחנו ניפגש ב-10:30 בין שני חדרים, יש את המושב שעוסק בנושא הזה של בלתי פורמלי ופורמלי ברשות המקומית, מושב שמנהלים אמיר גפן ואתי איסלר, דוקטור אמיר גפן ודוקטור אתי איסלר, במקביל אליהם פועל, יפעל המושב שנקרא קהילה כעתיד החינוך הבלתי פורמלי, מי שמנהל אותו זה דוקטור סיגל אופנהיים ודוקטור אופיר שפר. הכל יאפשר כניסה דרך הלינק הרגיל. הבנתי שיכול להיות שבאחד החדרים יש איזשהו צורך בסיסמה, אנחנו מיד בודקים את זה, במידה וכן אנחנו כמובן נעדכן גם פה, לא אמורות להיות שום בקשות לסיסמאות, בודקים לנו את זה המחשוב, לכו טוב, תרוויחו את הזמן שלכם במעברים השונים, אנחנו נשארים פה פתוח, להתראות בינתיים. בצ'אט כמובן כתוב הלינק למעבר בין המעברים השונים. תודה על הזכות וניפגש בהמשך היום.